ברוכים הבאים למסע העסקים, הפודקאסט של נווה והראל, פודקאסט קצר שאנחנו הולכים לעשות לכם בעצם כמה פרקים קצרים, נורא מגניבים, נורא ממוקדים, שאנחנו נלמד אתכם על מנטליות, על עסקים, על AI, על הדרך שלי ושלו ואיך הגענו לאיך שאנחנו כאן היום. הראל, מה אומר אלוף? זהו, אנחנו עומדים לעשות באמת כיף היום. הרבה זמן רצינו להיפגש, סוף סוף זה קורה. וואלה אחי, באמת אני שמח. עכשיו, אני לא יודע אם כאילו עוקבים יודעים או משהו, הראל הוא גם המאמן מנטלי שלי, ובוא נספר קצת איך הכרנו, איך זה. אני חושב שהכרנו הרבה זמן, אתה יודע? כאילו פעם ראשונה שנפגשנו זה היה אצל ארז בסדנה. נכון, היינו אצל ארז שטראוס בסדנה אצלו, וככה התחברנו ממש. וכאילו, אתה מכיר את זה שאתה פוגש בן אדם שאתה כבר ממש, כאילו, זה, אני צריך לדבר איתו, וזה היה כזה, זה לא היה הזמן המתאים. זה חלק מהדברים שגם באימון מנטלי מבינים, שזה עניין של אנרגיה ואינטואיציה. בעצם אתה מרגיש את הבן אדם, אתה מרגיש אותו. אם אתה עכשיו תיקח חדר ותלך לאנשים אתה יודע שהם לא טובים? קרה לך פעם? כן. אותו דבר. אתה מרגיש אנרגיה רע. מה שנקרא, ראיתי אותך, אמרתי, בוא, אני אעבוד איתו יום אחד, לא יודע מתי. מה שנקרא, סמוך על היקום. והנה, אני שמח שאנחנו פה. ממש אבל. חוץ מזה שאתה עושה תהליך מדהים באימונים. איזה כיף, אחי. וואלה, באמת כיף. ויאללה, בוא נציג את עצמנו טיפה. אז אני אספר, אתה רוצה אתה? אני. יאללה, תתחיל. טוב, אז אני נווה ברגמן, יועץ שיווק ותוכן לעסקים, מי שכבר ככה קצת מכיר או לא מכיר. יש לי תוכנית ליווי לעסקים ויוצרים שרוצים ליצור תוכן בעצמם, וגם אני עושה תהליך של מיד משפיכים שיווקיים לעסקים. הגעתי לזה אחרי שתקופה ככה לא מצאתי את עצמי, הייתי עוד צלם עורך כמו כולם, ואמרתי לעצמי, די, אני חייב את הבידול שלי, אני חייב לעבור מסע, תהליך, אני מבין שאנשים רוצים הרבה מעבר, רוצים שאני אעזור להם ברמה הרבה יותר עמוקה, והחלטתי שאני פותח את העסק הזה של הייעוץ, ועוזר לאנשים באמת לעומק הדברים. אוקיי, הכל מגניב מאוד, אני גם רואה שאתה עושה עבודה טובה. כן, עכשיו זה יעלה לרשתות, אז אתה תראה עוד יותר עבודה טובה. אני שמח. אגב, הפודקאסט שלנו, איך הוא נקרא? אמרתי את זה בהתחלה, מסע העסקים. חשוב. טוב, אז אני הראל, אני מאמן מנטלי. בעצם הרבה אנשים לא יודעים מה זה אימון מנטלי. אני זוכר שגם אתה שאלת אותי בהתחלה, מה זה בעצם? זה כושר, את מה אני מאמן? אז אם ניקח דוגמה, כושר, אני צריך משהו פיזי. נכון. אבל הפיזי בא על ידי הפעולות והמחשבות שלי. וזה בעצם המנטליות. אדם שלא מפתח את עצמו מנטלית, הוא בעצם נשאר במקום. כל פעם שיהיה לו פחדים, שיהיה לו איזשהו קשיים, הוא יסתכל על הגדר ולא יבין מה מונע ממנו. אז בעצם באימון מנטלי נעזר לזהות את החסם. עכשיו, חסם יכול להיות רגשי, פיזי או מנטלי. רגשי זה אומר שחווית איזה טראומת ילדות או איזשהו כישלון שהיה לך, ומה שנקרא, החלטת מי אתה. מנטלי זה אומר שיש לך אמונות, ואז אתה לא יוצא לפעולה. ופיזי בגדול לכולם יש את זה לא בדיוק חסם, זה כאילו שורה תחתונה אתה בריא, אתה יכול לעשות את הדברים, אבל אם המנטליות והרגשיות שלך לא פנויות, אז דברים לא קורים. וזה בעצם מה שאני עושה. ומה ההבדל בעצם, נגיד, בין מאמן מנטלי לפסיכולוג? אוקיי, אז קודם כל ההבדל הוא שבזמן, אם פסיכולוג לוקח לו אולי 3 שנים, אגב, אני מדבר בניסיון, אני אישית, אתן רקע מקדים, הייתי בבית ספר למחוננים בירושלים, למדתי באוניברסיטה, עושים שם תואר בכיתה י', אוקיי? תואר למה? מתמטיקה, דברים שההורים שלחו אותנו. כן, זה התחיל מאחותי, אחותי כאילו ממש מצטיינת נקרא לזה. ואני חושב שאתה יודע, לא באשמת ההורים שלי, הם אמרו, אוקיי, בוא ננסה, כי אני לא סתם אומר, אבל אני גם חכם. ויאללה, התקבלתי, אחי, היה מבחנים, היה סוג של חצי פסיכומטרי ורעיון, התקבלתי, עברתי הכל. עכשיו, אני יודע שלא בא לי. חברים שלי לא הולכים לשם, אני לא רוצה את הבית ספר, אבל בכל זאת, אתה יודע, מה שנקרא, אני ילד מרצה, ילד טוב, עושה מה שאומרים לו, ואמן. פה לשם אתה כבר היום מורה בבית ספר. מפה לשם נגיע לזה אחר כך. נגיע לזה. אבל אפרופו אימון מנטלי, מה שאני עושה היום זה עוזר לאנשים מרצים להוציא את עצמם החוצה, בלי אישור חיצוני. כי ברגע שאני פועל לפי מה יחשבו, מה יגידו, איך זה ייראה, אני בעצם לא מביא את עצמי, ואני מפסיד המון בדרך. יש אנשים שמתעוררים בגיל מאוחר מדי, יש אנשים שלא מתעוררים בכלל, ויש אנשים שכמוך. מתעוררים בגיל קדם. תשמע, האמת שאני רואה שיש אנשים שפתאום באיזה גיל 50 קמים ומתעוררים ומשנים את כל החיים שלהם. יש הרבה סיפורים כאלה. זה בגלל שהם עשו פעולות שלא רצו מההתחלה, אבל בגלל שהם, מה שכן נכנסו, בחרו מסלול, או בחרו בשבילהם מסלול, אם זה הורים, זוגיות, או נכנסו מה שנקרא, תודה למרוץ, וזהו, הם החליטו שזה מי שהם.
ואז מה קורה בגיל 40-50? לרוב. באים ומתחרטים על זה. מה שנקרא שעון חול מתחיל הפוך. ואז אתה אומר, רגע, מה אני עושה? ואז שינוי מסלול, ואני אומר, בוא נחסוך את זה. כאילו, מראש, אתה רוצה, תעשה, אתה לא רוצה, אל תעשה. אבל איך אני מתמודד עם פחד? אנשים ממש מפחדים מזה. מישהו רוצה נגיד לפתוח עסק, מישהו רוצה... כי פחד זה משהו מוחשי. אם עכשיו ייכנס לפה אריה, מה ההבדל בין פחד לחרדה? אם עכשיו ייכנס לפה אריה, שתינו הכי כנראה נפחד וניבהל ונגיב בהתאם, זה פחד. זה תגובה טבעית של הגוף. מה זה חרדה? זה שאתה מרגיש את זה בפנים, ואין לך באמת סיכון פיזי בחוץ, אבל אתה עדיין חרד שיקרה משהו. אז חרדה זה אותם תסמינים של פחד, אבל בראש. ואז אני מדמיין שעכשיו ייפול לנו טיל. חס וחלילה. אני מדמיין שעכשיו אריה ייכנס ויטרוף אותנו. אני מדמיין שכל אחד והצרות שלו. ואנשים היום הרבה פעמים מתבלבלים בין פחד לבין חרדה, שבעצם זה רק חרדה, זה רק בראש. ובסופו של דבר, באימון מנטלי, זה מה שאנחנו עושים. אפרופו פסיכולוג. מה שפסיכולוג עושה, בניגוד למאמנים, הוא חופר את הבעיה, וחופר, אוקיי, נגענו בשורש. כאילו בוא נתעסק בעבר, בוא נדבר על מה היה לך, ולמה ההורים לא חיבקו אותך מספיק. אבל אני עוזר לך להתקדם תוך כדי. פסיכולוג, והרבה פסיכולוגים לא הסכימו, אני אגב, התחלתי את הסיפור, אני מגיל 10, אני אצל פסיכולוגים בגלל הבית ספר. אין לי משהו רע על פסיכולוגים, אבל ברגע שהבנתי את האימון מנטלי, זה נגמר הסיפור. כאילו, למה 4 שנים לחפור על בעיה, ולהבין את הבעיה, ולא לעשות איתה כלום, שאתה יכול להתקדם עם הבעיה. נכון. אני מאוד דוגל במהירות, זה מה שאני עושה גם, אני פותר חסמים מאוד מהר, ואם אני חוזר רגע לסיפור, אז אני חייתי כצל. יש לי אחות מצטיינת, בבית ספר למחוננים, מקבלת 100 כזה, אני מקבל 90, ואני גרוע. ככה זה. אבא שלי בבית ספר כל יום, כי הראל מקבל 90. עכשיו, אני בתור מישהו מרצה, חושב שהבעיה בי, כי מה שנקרא בבית ספר אני חוטף, וגם בבית אני חוטף. אני מזדהה איתך לחלוטין. אבל אני ילד טוב, אז אני אשם, אני הבעיה. ואז אתה מסתובב בעולם, שאתה מוריד את עצמך, בהרגשה של, אני לא יודע איך שקיפות, לא רואים אותי, אני גרוע, לא יודע איך להסביר לך, אבל בוא נגיד חברים לא היה לי, להתחיל עם בנות בטח שלו. אם הייתי בכדורסל, מתחת לסל, הייתי מוסר לילד אחר שהוא יקלה, כי אני אחתי, אז כאילו... כן, בדיוק, למה שאני אהיה פרונט? למה שאני אהיה הדמות הראשית? תן למישהו אחר שיקבלו. נגיד חברים יושבים איתך בישיבה, שהוא יחליט. מה אתה רוצה, אני זורם איתכם. אתה עלה נידף לגמרי. ובשלב מסוים, הלכתי נגד העולם, אין איך להסביר את זה. הפסקתי ללמוד, אמרתי, אוקיי. פרשת מבית ספר? לא פרשתי, כי אני ילד טוב, והייתי בא, מחמם את הכיסא, והולך הביתה. שיעורי בית, לא מבחנים, לא עבודות. הייתי אפילו, שואלים אותי אם יש משהו, הייתי מחביא את זה מתחת לשטיח. האמת שגם אני לא יודע, אני סיימתי בשביל לסיים את הבית ספר. אני יכול להגיד לך יותר מזה, היה תקופה שאפילו כאילו אמרתי, טוב, די, אין לי מה לעשות בעולם הזה. ברמת תשמע, לא רואים אותי, לא מקשיבים לי, בטח שאני לא מצליח. למה אני חי בעולם? הרי אני המוטו שלי זה... ברמה של מחשבות אובדניות וכאלה? ברמה שיש לי יומן שרשום שם 15 לרביעי, זה יום הולדת. כאילו, יום הולדת 15, אם לא קורה כלום, אני מתאבד. עכשיו, בדיעבד לא הייתי מצליח, כי היה לי סכין קטנה, אבל... אבל היה לי... נמאס לי! זה לא עשה כלום. אבל לגמרי הגעתי לשם. עכשיו, בגלל שאני חזק מנטלית, בגלל ש... גם פיזית, כן. אז הפיזית הגיעה משם. למה התחלתי להתאמן? כי הרגשת חלש. מה הציל אותי בחיים? האימון עם הכושר. מההתאבדות, הספורט והכלב שלי. הכלב שלי, כי אמרתי, לא אכפת לי אף אחד, מייקל, חיים ארוכים, בן 17. שיחיה. מה שנקרא, אמרתי, לא אכפת לי אף אחד, לא הורים. שתבין, גם הייתי משקר להורים, הייתי בורח מהם בבית ספר, הייתי משקר לחברים שהם לא ההורים שלי. אתה לא מבין, כאילו, כמה הצהרות, כל זה כאילו הקשיבו לי. היו יכולים לפתור את זה ולהגיד, אוקיי, אתה רוצה לעבור בית ספר? בוא, תעבור בית ספר. אני אגיד לך יותר מזה. סיימתי בלי בגרות. אחרי צבא השלמתי בגרויות. 100, הכל 100. חוץ מ-99 מתמטיקה 4 יחידות, וגם זה רציתי לעשות מועד ב'. כי רציתי, שלא רציתי, אפרופו מנטליות, שאתה לא רוצה משהו, ברמת המטרות, ברמת התוצאות, כלום לא יקרה. זה עניין של רצון. אני מתחבר למה שאמרת, כי כשאתה טיפוס מרצה, אז אתה, רק שלא יחסו עליי, רק שלא יקרה משהו מסביבי, רק שלא... אז זה רמה של כאילו, אתה משקר שקרים לבנים לאט לאט לאנשים,
כי אתה כאילו, רק שיאהבו אותי. אתה אוהב לראות סטאר וורס? בטח, אני מת על סטאר וורס, זה הסרט האהוב עליי, אין על הסרט הזה. לא ראיתי סטאר וורס בחיים. כאילו, אבל אתה מבין מה זה... אתה בא להשקה של הסרט החדש, ואתה כזה, איך אני יוצא מזה? בדיוק, אבל היית מכניס את עצמך, אני כאילו הייתי הרבה פעמים מכניס את עצמי לפינות לא נעימות, כי לא ידעתי להגיד לא, ולא ידעתי לעמוד על שלי. ואני מאמין שגם אתה היית באותו נקודה. הייתי באותו נקודה בחיצוניות, בפנימיות, ידעתי בדיוק מה אני רוצה. היית ילד שכיף, ילד שמן? הייתי אבולוציה. הייתי מאוד רזה, ואז שמן. עד היום, אגב, יש לי דימוי גוף שלילי עם כל השרירים שלי. אתה? כן. היית בתחרות פיתוח גוף, איך אתה... אבל שתבין, דווקא האנשים האלה, הם אנשים שמע, אני מכליל פה, אבל יש להם בעיות. זה אנשים שאם הם לא מתאמנים 6 פעמים בשבוע, אז הם לא טובים. זאת אומרת, אני משליך את התוצאות החיצוניות עליי. וזה לא צריך להיות ככה, ואני הייתי שמה. אני אומר לך, אני 4 שנים, הייתי מפתח גוף, אני רץ מתחרות לתחרות, אני על הפיפס של המשקל, של האוכל, של הגרמים. עכשיו, אני אוהב את זה. אבל אם לא הייתי מתאמן יום אחד, או אם חלילה האימון לא היה טוב, אני לא טוב. אני בהרגשה שאני גרוע, אני דפוק, אני אקח את כל הדברים שאתה רוצה, על זה. וזה גרם לי להמון דברים. לא הייתי הולך לטיולים. אירועים משפחתיים, למה אני אלך? אני יכול להתפתות באוכל. כאילו, אתה נכנס למין כאלה מחשבתי. כן, אוקיי. שאתה כבר אומר, רגע, אני רוצה את זה מתוך אהבה, אבל זה כבר לא כיף לי. ואז מה גיליתי? נו. זה בראש שלך, זה הכל מנטלי. הבמה של הפיתוח גוף, הרי אני עושה משהו שלא עושים. תראה, אני כל החיים, בעקבות מה שקרה לי, אני חייב שיראו אותי. הרי לא ראו אותי, נכון, אני הילד הגרוע, הילד הזה השקט, שלא שמים עליו, והוא תמיד בפינה, עכשיו אתם תראו אותי. אז הייתי די-ג'יי, הייתי עכשיו מרים הופעות ל2,000 איש. הנה, עכשיו אני למעלה, אני בוחר את השירים. אז הייתי מפתח גוף, אני על הבמה, אני עושה תהליך מטורף שאתם לא יכולים לעשות, אתם תראו לי כפיים, 1,000 איש. זה היה מתוך, אני רוצה להוכיח לאחרים שאני מוצלח? זה היה מתוך חיצוניות. בשלב מסוים, אני מדבר לך על אבולוציה של 10 שנים, כן, אבל בשלב מסוים, הבנתי שמה שאני באמת אוהב, זה לעמוד מול קהל ולהביא את עצמי לחוצה לעולם. מתוך אישור פנימי. כי היום שאני עושה סדנאות, זה מתוך אישור פנימי. זה לא, אני אעשה סדנאות שיראו כמה אני תותח. אבל שהייתי בפיתוח גוף, ואני חותם לך על זה, אני נכנס לחדר כושר ואני רואה את 90% מהאנשים ככה, שהם חיים בחדר כושר, הם גרים בחדר כושר, והם עדיין לא מרוצים. נכון. ואני כזה, עד מתי? כאילו, מה יגרום לך להגיד די? אני אוסיף לך על זה, כי ככה, אני אחזיר את זה כזה לסיפור שלי. אני הייתי בנקודה מאוד מאוד דומה של, אני רוצה שיאהבו אותי, אני רוצה שכולם, לצאת בסדר עם כולם, אבל אני התחלתי בתור נער מגמגם. היה לי גמגום מאוד מאוד כבד, שרק בגיל יותר מאוחר הלכתי לקלינאי תקשורת, וניסיתי לפתור אותו. בסוף זה הבנתי שזה היה עניין מנטלי. היה לי איזושהי דפקה עם סמכויות, דפקה עם אנשים שלא יכלתי לדבר איתם, ועשיתי שיפט אחר לגמרי, כי כאילו, הייתי מסתגר בחדר, פותח מצלמה, מעלה סרטונים ובלוגים ליוטיוב, ופתאום אני מדבר יפה והכל טוב, כי אני לבד ואין לי שום לחץ מסביב. אבל הבנתי לאט לאט שזה דווקא מה שאני רוצה לעשות. אני רוצה לדבר מול אנשים, אני רוצה לעשות השפעה, אני רוצה להיות מול קהל. העברתי עכשיו סדנה, אתה זוכר שסיפרתי לך על הסדנה מול 50 אנשים שהעברתי על AI? זה היה מטורף. מישהו אמר לי, אתה עושה מחר סדנה. אמרתי לו, מה, אתה יודע מה, יאללה, עושה מחר סדנה. ולמחרת כתבתי סדנה והעברתי אותה. וזה, אנחנו שנינו מאוד מאוד דומים באופי, בגלל זה גם התחברנו, זה הסיבה. אני אגיד לך יותר מזה, בתור מאמן, אתה תמיד דומה מושך דומה. נכון. בתור אדם, לא משנה מאמן. המתאמנים שלי, תמיד, אני אומר לך, תמיד גם בכושר, תמיד זה אנשים שהיה להם את הבעיה שלי. הרי איך אני יכול לעזור לך? אני עברתי את מה שעברת. נכון. עכשיו, זה לא חייב להיות ברמת החשיבה להתאבד, כמו שהיה לי, אבל שתבין שכל הדברים... היה לי, אגב, אני תכף אגע בזה גם. כל הדברים שאני עברתי, לימדו אותי להתמודד. כאילו, לא משנה כמה חזק אתה חוטף, תמשיך קדימה. עכשיו, זה טוב, אבל בשלב מסוים לא ידעתי גם איך להתמודד עם זה. כי נגיד מישהו היה רב איתי, אז טוב, אני אחטוף סתירה, ויאללה, מה אכפת לי? יש לי חוסן, נכון? כן, או מישהו צועק עליי? מישהו תוקף אותך עכשיו, לא יודע, ילד בא בהפסקה, דוחף אותך, היית נותן לו לדחוף אותי? הייתי אומר, לא אתה מחזיר לו? שידחוף אותי, יש לי חוסן. הבעיה שלי היה זה שהייתי כל שני וחמישי בחדר של המנהלת, כי היו מציקים לי והייתי מחזיר פי 10, כי זה מה שלמדתי. אם מישהו תוקף אותך, תחזיר לו פי 10. לא, אבל זה לא מסתדר למרצה שלך. נכון, אבל מה זה המרצה? מרצה זה אני סופג, אגב, זה לא נעלם, כי יום אחד הכל מתפוצץ. כשזה נגע לזה, אני כאילו, זה מה שאבא שלי לימד אותי.
ואני אספר לך סיפור שאתה דווקא... אבא שלך לימד אותך, אז ריצית את אבא שלך. נכון, אבל זה היה כאילו, כי הוא אמר לי שככה מתנהגים, אז זה מה שלמדתי. הוא אמר לי, לעולם אל תתחיל קרב, אבל אם מישהו תוקף אותך, תחזיר לו פי 10. ועשיתי את זה פעם, היה לי... אני אגיד לך יותר מזה, אני הייתי בטקוונדו, בנבחרת ישראל, הרבה לא יודעים. אוקיי, יש לך מלא סיפורים מעניינים, בוא נפתח את הדברים המעניינים. יאללה, תשאל. אוקיי, היית בטייקוונדו בנבחרת ישראל. אני אעשה חזור על הסיפור, כי קפצנו 10 סיפורים. אני בבית ספר מחוננים. אחותי 100, אני 85, אני גרוע. בסביבה אתה גרוע, ההורים כל יום בבית ספר, כי אני מקבל 85. אתה חושב שאתה גרוע. אתה רוצה לסיים את החיים שלך? היה מבחן מתח. חינוך גופני, לא עושה אחד. בסדר? הייתי באותה תקופה מאוד, אמרתי לך, הייתי רזה, ואז שמן, והייתי כזה אבולוציה. לא עושה אחד. עכשיו, אני רואה מה שנקרא טמבלים, בסדר? כן, דפארים עושים... אחד, יודע מה עשו אחד. אמרתי, איך? כאילו, הרי זה מישהו שאני צוחק עליו, שהוא רובוט. אחי, זה היה בשיעורי בית בהפסקה. ואני כזה, מה, הוא משעמם לו? ואז הוא עושה אחד, ואני כזה, אבל איך? ואז אמרתי, לא, אין סיכוי. באתי למורה שלי, קראו לו ולד, גם כולם פחדו ממנו, היה לי את האומץ לדבר איתו כזה. אוקיי. זרק לי, אתה יודע, משהו מאוד בסיסי של כמה מתח מגבילים ושכיבות צמיחה כזה, אבל בעיניי זה היה כאילו, הנה מטרת חיי. עכשיו אני עושה 7 מתח, עובר לשנה הבאה. שנה הבאה הגיעה, כמה עשיתי? 3. 17. וואו. עכשיו, יפה. עכשיו, זה לא רק זה קרה, כי ברגע שהתחלתי להתאמן, אגב, הייתי מתאמן בגשם, בשלג, בחמסינים, באמצע הלילה. אני זוכר את הסטורי שלך רץ בגשם ומצלם סטורי. לא מעניין אותי, אחי, יש לי מטרה, נגמר הסיפור. אגב, מנטליות. כי אני רוצה את זה, אז אני אעשה כל מה שצריך. בקורונה, אפרופו, פיתוח גוף, התחרות, מתקיימת, לא מתקיימת, אני עשיתי כל מה שאני יכול. התוצאות לא בידיים שלי, אבל מה שבידיים שלי זה רק הפעולות. אם יהיה תחרות או לא, אז אני חוזר רגע לסיפור, עשיתי 17, פתאום החזה גדל, פתאום היד, פתאום אתה לא... מה שנקרא, רואים אותך גם אם אתה לא רוצה. ואנשים פתאום אומרים, מה זה היד הזאת? מה זה זה? פתאום זה יציבה אחרת, מה אתה עושה? יותר גבוה. כן, פתאום. ואז אני אומר, רגע, זה לא כזה גרוע. ואז הכל נפתח. כי כשאתה משנה את האמונה על עצמך, הגבולות שלך ממש ממש נפתחים, ואני כזה, אוקיי, אני לא לומד יותר. אני בכיתה י"ב, לא בא לבית ספר. או שאני עובר בית ספר, או שאני לא בא. או שאני, אתה יודע, כל הדברים האלה. עזבתי את הכדורסל, עברתי את הטקוונדו, כל הדברים שפתאום לא רציתי, עשיתי. מה שנקרא, אתה נגד העולם. אוקיי. ומסתבר שגם הייתי טוב. הגעתי את הטקוונדו, מהר מאוד הגעתי לנבחרת, הייתי באליפויות בלגיה, גרמניה, הולנד, מקום שלישי. מטורף. וזהו. וכל הדברים האלה באמת נתנו לי את היכולות. את הפיתוחים. צריך תמיד כאילו להזכיר לעצמך כמה אתה תותח, כאילו פתאום בראש להגיד לעצמך, בוא'נה, אשכרה לקחתי מקום שלישי בבלגיה, כאילו, הולנד, פסיכי. שתבין שאני טסתי באמונה שאני לא טוב. אני טסתי באמונה של מה אני עושה פה. ניצחתי 7 קרבות, עליתי לגמר, הייתי במין בלקאוט כזה, שאני כזה, איך זה קרה? היום יש לי וידאו, שאני כזה, בוא'נה, אני טוב, אבל אז, בתור ילד, הייתי צריך... כמה היית? 16, 17. וואו. הייתי צריך מה שנקרא מישהו שיגיד לי, אתה טוב. ושתבין שאני תמיד הייתי סוג של הברווזון המכוער. הבית שלי הוא כדורסל, אני טקוונדו, מה הקשר? אני די-ג'יי, הם אוהבים שירים אחרים. אני כזה וכזה, הם כזה, הכל הפוך. ותמיד הסתובבתי ואני כזה, מה דפוק בי? אתה מבין? עד שאתה אומר, בוא'נה, זה אני המיוחד. אני במקום דפוק, אני התותח, אתה מבין? נכון. והיום אני אומר, בוא'נה, דברים שאני עשיתי בגיל שלי, אנשים חולמים על זה בגיל 50. קניתי כמה דירות בשנה, נבחרת ישראל לטקוונדו, ערימות של דברים, כאילו, לא רוצה להשוויץ פה, אתה מטפטף על זה כאילו זה כלום, אני רוצה לגעת בזה, בוא'נה, אחי, יש לך דירות. כן, זה חלק מהדברים שלי שאני מקטין הצלחות, על זה מה שאני עובד עליו. להגדיל הצלחות, אחי, אתה תותח על. כן, אז אני כן, תודה קודם כל, אני כן אכנס לזה. אני אגיד לך שאני קניתי דירה ראשונה, כולם אמרו לי, זה תותח וזה, ואני כזה בראש, כן, אבל זה לא ב3 מיליון, זה ב1.5 מיליון. עדיין מרשים רצח. סגור, שתבין מה היה לי בראש. מה נרגלתי את עצמי כל החיים. אתה לא טוב, זה לא נעלם. עד שאתה לא פותר את זה, זה לא נעלם. וזה גם עדיין חוזר, אתה לומד להתמודד עם זה. זה כמו העניין של הגמגום שלי. כאילו, זה תמיד חוזר לי מדי פעם, הגמגום. פשוט אני לא מייחס לזה כזה חשיבות.
אז אנשים היום אומרים לי, מה, אתה מגמגם? לא שמתי לב אפילו. אגב, גם אני לא שמתי לב. נכון, אבל אם היית ככה היית שומע אותי בעבר, אתה רואה שאני מגמגם, פשוט הבנתי שסבבה, אז גמגמתי, אף אחד לא יישב ויצחק עליי, וזה היה הפחד שלי, שאני השונה, אני המוזר, הגמגום זה מעיד על חוסר ביטחון, זה לא היה קשור לחוסר ביטחון, גמגום כי היה לי איזושהי בעיה בדיבור, זה לא היה קשור בכלל לביטחון. כאילו בהמשך הבנתי שגם היה לי בעיות ביטחון, אבל זה עדיין רודף אותך, אני מתחיל שיחות מחירה, וואי, מה אם אני אגמגם בשיחה? זה דברים שחוזרים אליך גם בהמשך. אוקיי, זה גם דברים שעובדים עליהם. נכון. אבל בעצם, מה ששאלת אותי מקודם, אני אענה על זה עוד פעם, מה ההבדל ביני לפסיכולוג? אוקיי. פסיכולוג, כבודו במקומו מונח, לומד 7 שנים, הכל בסדר, ובסוף הוא מגיע לבעיה. שאלת שאלות, יש לו כל מיני כלים, מדהים. מה עושים עכשיו? הבנתי שאמא אמרה לי משהו בגיל 5, ומאז אני מרגיש כמו שאני מרגיש. אין לו כלים, נגמר. ואני אומר לך, אני בטיפולים מגיל 12. פסיכולוג, מדבר איתך, משתף אותך, נותן לך אוזן קשבת, מגניב. מאמן, אומר לך, הבנתי, סבבה, מה עושים? מה עושים? בוא נגיע לפרקטיקה. מה נשאר אותך כל סוף אימון? מה למדתי באותו אימון? ומה אתה הולך לעשות מעכשיו? אחרת האימון לא שווה. ואז אני נותן לך כלים, מודלים, כל מיני שיטות, גישות, אבל פסיכולוג לא עושה את זה. וכשאתה הולך לפסיכולוג, זה לא רע. אתה צריך להבין. הלכתי, הייתי בי"א בפסיכולוג, זה מאוד... אני הייתי הולך לפסיכולוגים, הייתי פורק להם, שוטף להם. אתה יודע, פעם האחרונה שהלכתי לפסיכולוג, הפסקתי ללכת. אני מתאמן מנטלית היום רק. תקשור, מנטלית, כל מיני, אמרתי לך, רוחני ומנטלי. אבל הפסיכולוג פשוט נתן לי הרגשה. הוא כאילו החזיר אותי בשנייה לגיל 3, למצב הזה שאני גרוע, שאין לי מקום בעולם. הם משאירים, כאילו, אני לא חושב שזה קונספירציה של רוצים להשאיר אותך במצב קורבני בשביל לקחת לך עוד כסף. לא. זה לא בקטע כזה, הוא פותח את הפצע, הוא לא יודע לסגור. כן. שמע, אימון זה לא מצפה משחק, שתלמד אימון זה לסגור לא לבד. משחק. תקשיב, אני למדתי 3 שנים, אני למדתי 375 שעות קורס מאמנים, אגב, הכי מקצועי בארץ, ואז יש לך סטאז' עוד 1.5 שנה. כל סדנה אפשרית הלכתי, כל פעם שאני מרגיש, אני בעצמי מתאמן, סכומים של 1,000 שקל, 2,000, כאילו, מה שאני צריך לעשות, אני עושה, אמרתי לך. ושאני מקבל מישהו, זה לגעת בנפש. זה לא, אתה יודע, יש מאמנים בשקל היום שקוראים לעצמם, אני מאמן. מה אתה מאמן? לא יודע, עשה איזה סדנה, חשב שהוא קרא ספר. בוא'נה, זה לא צחוק. נכון. אם אתה אומר משהו לא במקום, זה השפעה של בן יש לך אחריות על אדם. בן אדם. אתה מבין? עכשיו, אני לא אגיד שמות, אבל יש הרבה משפיעי תוכן, או אנשים שטובים בתחומם, ובגלל שיש להם הרבה עוקבים, אז הם מרשים לעצמם לבלבל את המוח. בוא ניכנס רגע לדבר הזה. אחד מהדברים הכי דפוקים ברשתות, זה שאנשים לא מודדים הצלחה לפי כמה בן אדם מוצלח, זה לפי כמה עוקבים יש לו, ולפי כמה אהדה יש לו ברשתות. יש לך אנשים עם הרבה עוקבים, שאתה רואה שהם מוכרים לך זבל טהור, ולא יודע, מוכרים לך כל מיני קפסולות להרזיה, וכל מיני מוצרים שהם עשו להם white label, ומוכרים את זה כאילו זה הדבר הכי נהדר בעולם. קצת שני, אנשים שהם מאוד מאוד... כן, אנשים קונים מהם, והם מעבירים את כל הכסף, אבל הם לא מקצועיים במה שהם עושים, הם מוכרים זבל כי יש להם מלא עוקבים. וזה הזוי מבחינתי, אני רואה אנשים באמת עם מלא עוקבים, שעושים עבודה על הפנים, ואנשים שאין להם את העוקבים, ואין להם את ההכרה, שהם מאוד מוכרים וחזקים, הם לא ברשתות בכלל. אז בוא תן לנו ככה טיפ שלך בתור יוצר תוכן, איך היית מגיע לכמות עוקבים שיחזיקו ממך, או האם בכלל זה משנה? אז הרבה פעמים אני פשוט לוקח משהו מורכב ומפשט אותו. כי, תשמע, אנשים, אתה יכול לעשות סרטון שמדבר על כלום, יש הרבה כאלה שעושים לך סרטון, התחלת אותו, סיימת את הסרטון, לא העברת לי שום מסר בסרטון הזה, רק דיברת ובילית 1.5 דקות, יש כאלה. מצד שני, אם אני ניקח נושא מורכב, ואפרק אותו לדברים שקל להבין, זה פתאום, אתה שומע את זה, אתה אומר, בוא'נה, איזה מגניב, בוא נשמע עוד איזה קטע שלו, ואז אני לוקח עוד נושא מורכב ומפרק אותו. כאילו, סתם, בוא ניקח עכשיו נושא מורכב, שאני אוהב לדבר עליו הרבה בפודקאסטים, הר הקרינג'. הר הקרינג' זה, גם אתה עברת את זה, אתה זוכר את זה. אתה מכיר את העניין הזה שכשהתחלת ליצור תוכן, לא יודעת בדיוק מה אתה עושה, הרגשת קרינג', אמרת מה יחשבו עליי, מה יגידו עליי, וכל הסביבה שלך זה חברים שהם לא יוצרי תוכן, הם היו באים ומעירים לך, אתה לא בסדר, מה אתה מעלה, אתה מפתח את עצמך. קצת שני, אם היית הולך ליוצרי תוכן גדולים, אומרים לך, וואו, כל הכבוד שאתה מתחיל, איזה אלוף אתה, תן בראש. ואז אתה לאט לאט לומד להבין את התוכן שלך יותר ויותר ויותר יותר טוב, ואז אתה נמצא בנקודה שאתה מסתכל אחורה ואומר, וואו, פעם הייתי קרינג'י, היום אני כבר פה למעלה. אוקיי, זה בעצם גם הכנס לקחתי משהו מאוד מורכב, פירקתי אותו למשהו שקל להבין, ממטאפורה של הר. זה באמת, זה העניין של לפרק משהו פשוט.
זה לא כזה פשוט, אחרת כולם היו עושים את כן, ברור, אבל אם אתה בעל מקצוע טוב במה שאתה עושה, תדע לפרק את הנושאים שלך לדוגמאות פשוטות להסברה, וכל דוגמה להסברה זה סרטון, רק תדע אחרי זה להרכיב אותו בצורה נכונה. מה שהכנסת בכללי, זה עניין של הסביבה. עכשיו, זה לא עוד סלוגן של סביבה תעזור, כי תראה, בגדול, אם לי יש בעיה בחיים, ואני אמצא מישהו, הרי דומה מושך דומה, נכון. שיש לו את אותו בעיה, שנהיה חברים, מה אתה חושב שיקרה? אני אתחיל להיות יותר כמוהו. יהיה לו את אותם בעיות, יהיה לנו הרבה יותר קל להתבכיין ולהתלונן, ווואלה, יש לי חבר שמבין אותי. הרבה יותר קל להוציא את זה ככה מאשר, אוקיי, מה אני צריך לעשות עכשיו? לא טוב לי? תקשיב, אני מאמין, אין דבר כזה חייב, ואין דבר כזה צריך. יש בוחר. מה אני בוחר לעשות? הרי אף אחד לא עומד עם כדור בראש ואומר לך, אם אתה לא תעשה את זה, אני יורה בך, נכון? נכון. אז אתה חייב. אתה חייב לנשום. לאכול, לשתות, לעשות סקס, וזהו. גם להתרבות אתה לא חייב, אבל זה האבולוציה. זה מה שאתה חייב, כל השאר אתה בוחר. אז שבן אדם אומר לי, אין לי מה לעשות, אוטומטית זה לא נכון. מה זה אין לי מה לעשות? אתה בוחר לא לעשות כלום. זה שזה קשה, סבבה. אגב, יש לך את העניין הזה של הכאב. מה יותר כואב? יותר כואב לי להישאר במקום, או יותר כואב לי לצאת לפעולה ואולי להיכשל? יש פה הרבה דברים שנכנסים, אבל העיקרון מאוד דומה. אם עכשיו אני צריך להרים את עצמי, או להוריד את עצמי עם עוד מישהו כמוני, אני אעשה את זה. קח את ההפגנות. לא משנה במה. מה אתה יכול לעשות? תשמע, יש לי דעה שונה על זה, אני אומר כאילו, כולם מפגינים ובאים ומפגינים, ואני אעשה שינוי. וואלה, אני בתור בעל עסק, אני אומר לעצמי, מה זה משנה אם אני אצא או לא אצא? ממשלה חרה, מה זה משנה אם הוא ינהל או זה ינהל? בשורה תחתונה, תקשיב, אז אני לא אעשה את זה. סתם זורק, יש בחירות, תבחר מה שאתה רוצה. תבחר את הבחירה הנכונה שלך, זה ההשפעה שלי. זה שאני אצא לרחוב ואפגין, לי זה לא יעזור. סורי, וואלה, אולי הרבה לא יסכימו עם הדעה שלי. זה יעזור לך, כי אני אגיד לך למה, בראש של מי שמפגין, אגב, אין לי בעיה מי שמפגין שיפגין. אתה הולך להפגין, נגיד? אני לא, כי לא בא לבזבז את הזמן שלי, אבל... כנ"ל, זה הדעה שלי. אבל זה לא אומר שאני מסכים עם הממשלה, או עם מה שזה לא יהיה. יש לי חברים טובים שיוצאים להפגין כל יום, כאילו, כאלה. מעולה, אבל מה שהם עושים זה בעצם, יש לי רע, אני אחפש עוד מישהו שיהיה לו רע כמוני. ונתלונן על הרע ביחד. אז אנחנו ביחד, אותו דבר, בדיוק כמו שאמרתי. הרבה יותר קל להישאר במקום. תחשוב זוגיות. בן אדם יותר מפותח מהשני, סתם זורק. מה יותר קל? להוריד את הצד השני או להרים את עצמי? להוריד את הצד השני. מעולה, אז זורק לך הערות, אתה עכשיו בלב כואב, כן, אבל זה ככה זה. מישהו מתחיל כושר, הוא רוצה לרדת מהמשקל, והבת זוג שלו לא נשארת, סתם דוגמה, לא רוצה לעשות כלום. תתחיל להגיד לו, וואו, כל הכבוד, או אתה לא מתמיד, עוד פעם תפסיק, כזה. או, אתה יודע מה? לא בטוח, אבל יהיה לו הרבה יותר קשה אם זה יקרה. מאשר הצד ההפוך, שהיא תתחיל להתאמן. בדיוק. לכן, שוב, הסביבה מאוד, מאוד קשורה אליך, ואם אני חוזר לפיתוח גוף, כל העניין תחרויות, ואני אומר את זה, ולא אכפת לי עכשיו, הנה, אפרופו, הם יחשבו עליי, אני אומר לך, אנשים שמתחרים, תחרות אחרי תחרות אחרי תחרות, ואני עשיתי 4 תחרויות ברצף, הם בורחים ממשהו שהם מפחדים לגעת בו. כל פעולה קיצונית שאתה עושה, אתה בורח ממשהו. עכשיו, במודע או לא במודע? ממה ברחת? אני ברחתי מזה שלא הסתכלו עליי, שאני עוד אחד בעולם. אז אמרתי, אני יודע מה לעשות, אני אלך לבמה, אני אעשה תחרות, אני אעשה תהליך מטורף שאף אחד לא עושה. אני עכשיו אבלוט, כי הרי, אתה יודע, לא יודע אם ראית את הגוף שהיה לי, עכשיו אני גם, אבל עכשיו אני לא כזה חתום. חתונה שאתה עושה כזה ככה וכולך... אחי, סרטוטים ברמת הפסים. אלי ואני. כזה. אגב, אני לא רוצה לספר לך מה קורה, שעלית מהגרם, אתה הולך לעשות סיבוב בלילה, כי אסור לעלות במשקל, וכל מיני שטויות שאתה מקבל, והפרעות אכילה אחר כך, שזה הם לא מספרים, אבל... אתה צריך, הבנתי, לא לשתות מים יומיים לפני או משהו, לא, זה עניין של ייבוש עושים כדי שהשריר יותר יבלוט, זה עזוב, זה תהליכים קיצוניים. אני מדבר על אנשים שמתחרות לתחרות, או כך, לא משנה, כל היום בעסק, או כל היום לומדים, הם בורחים ממשהו, כי כשאתה פוגש את עצמך, אתה צריך להתמודד עם כאב, עם איתך אמיתי, עם רגע של החיים שמתקילים. אבל שאני עסוק, מאוד קל לי. תחשוב שהיה לי 2 שעתיים אירובי בבוקר, 2 שעתיים אירובי בערב, אימון בצהריים, 6 פעמים בשבוע. מאוד קל לי, הימים עפו לי. אבל הייתי מתחרות לתחרות, ורגע לא עוצר, ואומר, אוקיי, מה קשה לי? מה אני בורח? ומה שלי היה, זה פשוט העניין עם כל ההתקדמות שלי, עדיין בראש שלי היה, אתה לא באמת שווה כמו שאתה חושב.
אתה קנית דירות, אתה היית בנבחרת טקוונדו, אתה עשית תחרויות, אבל בסוף אתה יודע שאם לא תעשה כלום, אתה לא שווה. נכון. ועד שלא התמודדתי ועצרתי וכאבתי והסכמתי לכאוב, זה פשוט המשיך. ואני אומר לך שהיום אני בא לחדר כושר ממקום נקי. אני בא ממקום של, בא לי להתאמן, אני אוהב את זה. ואני רואה אנשים שמשליכים את עצמם על התוצאות, על האימון, על... זה לא צריך להיות ככה. אז זהו, אז אני חושב שפחות או יותר נגענו בדברים. יש לך עוד שאלה ספציפית, בוא כל אחד ייתן שאלה אחרונה. כן, זהו, אני אומר, אתה זרקת פה בטפטופים קודם, כאילו, נבחרת ישראל, טקוונדו, דירות, דברים כאלה. איך אתה מגיע למצב שאתה היום בן 27, נכון? 8. הורדתי לך שנה. איך אתה מגיע לקנות דירה? כאילו, יש לך יותר מדירה, יש לך כבר 2 דירות, נכון? איך ברמת האיך, או מה אני עשיתי? שני דברים מה אתה עשית? איך פשוט קונים דירה? כן, לא, סבבה, הולכים, קונים דירה. איך הגעת למצב הזה? איך מה אני עשיתי? תקשיב, היה לי חסם עם כסף, אפרופו. מאוד גדול. אמא שלי דתייה, אבא שלי חילוני. אני גדלתי על אמונות של... תסתפק במה שיש לך, תחי חשוב קטן. כזה, ורוב המעשיות, לא משנה חילוני דתי, שים לב, זה תמיד הדמות העשירה, היא רשאית, היא שמנה, היא כזאת, היא לא נעימה. עכשיו אתה רואה את זה בתור ילד, זה נכנס. ואתה מקבל את האמונה של כל אחד מה שהוא מקבל, אנחנו שונים. אז אני קיבלתי, תקשיב טוב, עשיר שווה שמן. עכשיו, אני רוצה להיות שמן? לא. אז לא רוצה להיות עשיר. אתה מבין? אני עבדתי בחנות נייק, אחי, חנות נעליים, עד גיל 25. הרווחתי באמת סכום מזערי, ולא עניין אותי. כאילו אמרתי, טוב, אני אעשה תואר, אני אהיה קצת מורה, אני אעזור לילדים. ואז עצרתי, התמודדתי עם החסם הזה, ואמרתי, רגע, אתה רואה לאן העולם הולך? אתה רואה את האינפלקציה? אתה יודע שיש לך יכולות מטורפות? יאללה. ואז אמרתי לך שאני רוצה משהו, נגמר סיפור. כי אני רוצה את זה, ואני אומר, אוקיי, מה אני צריך לעשות? נגמר. אמרתי דירה. עבדתי ב4 עבודות. עבדתי בחנות נעליים, סיימתי, הייתי בבית ספר, סיימתי, אימנתי, עשיתי משלוחים עד 2 בלילה, ככה שנה. אבל אתה גם בורח ממשהו במצב הזה, לא? לא, פה, יש לברוח מכאב, ויש לברוח להצלחה. לברוח מכאב זה אומר, עד שבן אדם לא מספיק אוהב לו, הוא לא זז, ואז הוא זז רק כדי לברוח מהכאב, ויש ללכת להצלחה ברמת, אני רוצה דירה, מה צריך לעשות? אתה מבין? נכון. ואני עבדתי ב4 עבודות במשך שנה. לקחתי 2 חברים שיש להם חברת נדל"ן, עשינו תוכנית, גייסתי 200,000 שקל בשנה וקצת, קניתי דירה ראשונה, אבל כמעט 1,000,000. כמו שאתה מכיר אותי, לא הסתפקתי. אמרת, יאללה, עוד אחת. מה עכשיו? עוד 200,000. אז פה כבר עלי את העסק וכזה, אז לא עבדתי באמת ב4 עבודות. עדיין לקחתי גם הלוואה קטנה, מינפתי אותה, ויש לי 2 דירות ברוך השם היום, תוך שנה, שקח אותי שנה אחורה, איפה אני ואיפה דירות. יש לי חבר, אני לא אגיד את השם, 1.5 מיליון בבנק, תקשיב טוב. אבא שלו, יש לו אחד העסקים הכי גדולים בארץ, בתחום הרכב. אוקיי. מה שנקרא בן אדם מסודר, בסדר? והוא מפחד לקנות דירה. למה? כי הוא רוצה להגיע לסכום של הדירה. עכשיו, הוא כל חודש שם 20... מה, זה ממש טומטם. תגיד לו. עכשיו, אני מת להגיד לו, בוא אליי לאימון מנטלי, אבל אתה יודע, כל אחד בזמנו. אז זהו, זה בקצרה לעניין הזה. אני רק אגיד משהו, אם אתם רוצים משהו, אל תחכו. מה שנקרא, יש מחיר, אתם צריכים לשלם אותו, ולהבין מהו. כי אם אני רוצה פיתוח גוף, אפרופו, דירה, לא משנה, אני אבין שיש לי איזה משכנתה, ויש לי התמודדויות, ויש לי אולי דיירים, ויש לי ויתורים. אתה יודע, אני רציתי תמיד ב-MV X6, באיזה 600,000 שקל. אוקיי. וכאילו, למה? כי רציתי שהאוטו יגדיר אותי, אפרופו. תראו, יש לי אוטו. כן, כי אז אני כבר לא השקוף הזה, שהייתי הקטן. ואז אתה אומר, רגע, אני אקנה אותו, ויהיה ירידת ערך, ואחרי 2 הרכב שווה חצי, אז מה עשיתי בזה? בדיוק. אבל יותר מזה, עבדתי על עצמי, עבדתי על הפנימיות, שאמרתי, אוקיי, אני לא... הדבר הזה לא יגדיר אותי. אני אזכה בתחרות, זה לא יגדיר אותי. גם אם נצח. זה מגניב, זה כיף, אבל זה לא אומר שאם לא הצלחתי... אגב, תחרות האחרונה קיבלתי מקום רביעי, סבבה. להפך, אמרתי, פעם הבאה אני בא לטרוף. העניין שעשיתי שיחה פנימית, והבנתי שהפיתוח גוף התחרותי הוא לא מתאים לי, וזהו, אבל לא הגדרתי את עצמי, אתה יודע, אנשים היו ברוכים, אנשים היו כאילו, יאללה, אתה יודע. אני אומר זה, כשאתה כבר בדרך הנכונה ומתחיל עלייה, אז לפעמים אתה מגיע לנקודה שאתה כבר, כאילו, אתה מאוד מפחד לאבד את מה שכבר יש לך, אז אתה כבר מתחיל להתחרפן. יש לי חברה, שאני יודע שהיא עוד שנייה בקפיצה של להגיע לחברה בעם, והיא פתאום מאבדת את זה, נלחצת, מה יקרה אם כל הכסף שעשיתי עד עכשיו לא יהיה, ומה יקרה, כאילו, צעד קדימה, ואתה,
יש את הקושי הזה של סתם דוגמה, נגיד וכבר הגעתי ל-30,000 שקל. יפה שהגעתי ל-30,000 שקל, מה חודש הבא? אני יכול שוב פעם לא להרוויח כלום, אני יכול גם להרוויח 50,000 שקל. יכול, אבל מי שאתה יודע לייצר 30, למה שתרוויח 5? כאילו יכול להיות פתאום נפילה, לא יודע, אבל למה שזה יקרה? אתה יודע לייצר את הכסף הזה. אבל אתה בפחד שאולי לא תגיע לזה החודש. אז הפחד הזה זה עדיין הבריחה מי. שאתה מונע, ואגב, מה שאני אומר לך זה מה שלי קרה בדיוק. הייתי מונע מי, אני לא אצליח, אז אני חייב להצליח. אתה חושב שהצלחתי יותר או פחות? הצלחת יותר. הרבה פחות. למה לא? כי הייתי מונע מי אני חייב להצליח, אחרת יקרה לי X. במקום להיות מונע מי אני רוצה להצליח, כי שאני אצליח יהיה לי 1, 2, 3 דברים טובים. אוקיי. ואני הייתי מונע רק מהפחד לא להצליח, שאז אני אהיה כישלון או אנא ערף מה. תשמע, אני מרגיש שהחבר'ה פה היום בפודקאסט קיבלו ים ערך. רק נפתחנו, רק התחלנו. כן, תשמע, בא לי עוד להמשיך איתך, אבל אנחנו נצטרך להגיע לסיום הפרק, אבל ממש עוד מעט אנחנו נחזור הביתה, נחשוב על כל הדברים, ונחזור לפה גם אחרי לציין להם עוד פרק נוסף, שיהיה מטורף. חשוב רק להגיד איך למצוא אותנו ברשת. אוקיי, כן, אז לי קוראים הראל רינגוולד, לא הצגנו את זה. באינסטגרם, בעברית או באנגלית, פייסבוק, טיק טוק, יוטיוב, מה שאתם רוצים. ונווה, במה שלך. חברים, נווה ברגמן באינסטגרם, נווה ברגמן במחובר באנגלית, פייסבוק, נווה ברגמן בעברית. חפשו אותנו שם, אם יש לכם בעצם שאלה, עזרה, רוצים ליווי מנטלי מסוים, רוצים ליווי שיווקי לעסקים, פנו אלינו, שיהיה לנו אחלה פרק, איזה כיף.